הנה, הנה, שימי. יואו, גדול. בטיימינג. מזל טוב! בואי, תחי. מזל טוב! יואו! איזה יפה, אז בואו נעשה לנו חג! מזל טוב! כמו לפני שנה, כי מה שטוב בשבילנו, טוב בשביל המדינה. יאללה. רגע. תראו את המוזיקה. שימי כיסוי עיניים, מאיה. שימי. את רואה משהו? יופי, יאללה. נשים. נשים קודם כל אל תקשיבי את. פתאום נראה לך... תשאירי! אסור לך לשמוע. זה מעצבנת. רגע, לאללה? לא? לא. אני אסתבר. יאללה, אני אהיה טוב. טוב, נשים לך את השם. הלוואי שהיה לילה, מאיה, אבל את עם המשפחה שלך והשטויות, אין מה לעשות. הקדמת אותנו כאילו לפתע לצהריים. סבבה. אנחנו... זורמות. זה היום לחלום נגנב ביחד. It's a salad. מאיה, תעצמי עיניים. איזה מעצבנת. ממש. וואו, איזה כיף. רגע, לאללה? מה? היא לא אמורה להיות באוטו. מה? היא לא אמורה להיות באוטו גם? איזה באסה, יואו! אנחנו כאלה סתומות. את לא זוכרת? איפה היא בכלל? היא בניו זילנד. יש סתומות יצאנו? יואו. טוב, אז מה עושים? בייגלה? אני עוד שנייה בוכה. נו בסדר, מה את צריכה חוץ מבייגלה? נכון. יאללה.